משתף את הצופים שלנו גם. את ואני היינו ביום חמישי האחרון במופע פשוט מדהים של קהילת הנובה, נכון, בפארק הירקון. היה שם לא מעט מחוות באמת מצמררות פשוט. ובחרתי להתקד... צריך להגיד, כל הרכישת הכרטיסים הייתה תרומה. ביום שזה התפרסם רכשתי כרטיס, אמרתי, נבוא, נבוא, לא נבוא, לא נבוא. היה שווה. מדהים. ואני חושבת שאמרתי את זה כבר באחד השידורים. חבל לי ש... דווקא אחרי השביעי באוקטובר, קהילת הטרנס, שזה אומנים שאנחנו מייצאים אומני טרנס לכל העולם. אומנים מובילים, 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 מובילים. באמת, ברמה הכי גבוהה שיש. דווקא אחרי השביעי באוקטובר קיבלנו... לא הכרה. קיבלו הכרה כאן בישראל. היה להם מחאות גדולות, הדוף ומחאות ובכיכר ומה לא, ותמיד אמרו אלה ה... לא בסדר האלה, בסדר? נגיד ככה, לא בסדר האלה וזה. ואז ראו בנובה, לצערי, באמת אחרי השביעי באוקטובר, איזה ילדים טובים במסיבות האלה, שבסך הכל אוהבים לרקוד, אוהבים לרקוד, אני גם אוהבת לרקוד במסיבות האלה. ואז ראינו בפארק הירקון. פתאום, דרוויש מופיע עם, אני לא זוכרת מי זה היה, זהב הבן או... זהב הבן ועם... כן, אבל כאילו, האמנים הכי גדולים של הטרנס מופיעים עם הזמרים הכי גדולים של ישראל, זה היה... מדהים ומצמרר, והמסר שם היה בעיקר אחדות, ועוד מסר חשוב מאוד, אנחנו נמשיך לרקוד למרות כל מה שעברנו, ואמרנו זהב הבן, אז היה רגע פשוט מצמרר על הבמה, כאשר זהב הבן עלתה יחד עם עוד 10 אמהות שאיבדו את היקר להן מכל, ויחד הן שרו את השיר "אין בעולם אהבה כמו אהבה של אמא". וואו. בואו נראה. זה היה מרגש. אין דברים כאלה, אין בעולם מעבר. ולדעתי הם יעשו כל שנה הפקה, כי זה היה פשוט הצלחה. לגמרי. הצלחה. אלפי, אני לא יודע כמה אנשים היו שם, לדעתי קרוב ל-40,000 איש בפארק הירקון. וכמו שאמרנו, המסר שלהם היה פשוט אחדות, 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 אחדות. ונקווה באמת ליישם את זה מכאן, מאולפן הזה, ובכלל לכל... וקהילת הנובה משתקמת. זו קהילה שנפגעה והיא משתקמת. והיו שם הרבה פעילויות שהן תרומה לקהילה, והם זקוקים לזה. הם זקוקים לזה כי בסוף מה שמרפא אותם זה המוזיקה והחברים שהיו איתם בטבח הנוראי הזה, ויצאו ושרדו אותו, ויצאו גיבורים מהטבח. לגמרי. בעזרת השם, נקווה שנה הבאה אנחנו שם. בעזרת. אולי אפילו לפני.